תודה, עדי, רקע התמונות העוצמתיות האלה בתל אביב. 5 מתוך 6 החטופים שהובאו השבוע למנוחות הם מקהילת שבט הנובה. מי שרקדו איתם באוקטובר האחרון ושרדו את הטבח, חיים מאז עם טראומה ועם כאב גדול. לאחרונה הם הקימו קבוצת כדורגל של שורדים, הם נפגשים על המגרש, ושם הם יכולים לפרוק הכל. משחק החיים, הכתבה של רועי כץ. כמה חברים הבאת במסיבה? מעל 50. מלא אנשים מכל הסוגים, ממש, כל הקשת, אנשים יפים, אנשים צבעוניים. היה מדהים, כאילו, קודם כל הסאונד היה נעים עליהם. והיופי הזה של כל האורות וכל התפאורה. זה רגע אלוהי. כולם היו שמחים. כולם היו שמחים ורקדו וצחקו והחווה הייתה בועטת. הייתה רחבה. ואז פתאום בום. אנחנו פוגשים את פז ואת חנוך ביום שאחרי הבשורה המרה על חילוץ הגופות של הרש גולדברג, אלכס לובנוב, אורי דנינו, אלמוג סרוסי ועדן ירושלמי, שבילו איתם במסיבת הנובה. אני כאילו הייתי בטוח שהם באים. אמא, אבא, שני, מאי, אני אוהבת אתכם כל כך, ואני מתגעגעת אליכם. יש לי פה ממש מתחת לבית בצומת בן אמיר תמונה של עדן, שאני ככה לפחות פעם ביום מסתכל עליה. ומשהו כזה בעיניים של התמונה, משהו בי, משהו בתחושת בטן כזה אמר, הם יחזרו. כל ידיעה כזאת, זה... בין אם זה אנשים שהיו בנובה או בין אם זה אנשים שלא היו בנובה, אתה עוד פעם חוזר לזה. הייתי בלוויה של עדן ירושלמי, היו אלפי אנשים. עדן! אני מצטערת. עדן ילדה יפה שלי. אתה מכיר מישהו מהם? לא באופן אישי. אבל ב10 חודשים האחרונים אני חושב שתרצה או לא תרצה, הפכנו להיות סוג של בני משפחה כאלה. כמעט שנה אחרי האסון והפצעים של חנוך פתוחים ומכאיבים בכל יום ויום. הוא עדיין חווה את הרגע שבו חיפש דרך מילוט תחת אש כשחגג יום הולדת 31 בנובה, ולא שוכח את הרגע שבו הצליח לחלץ עוד 4 שורדים, כשמחבלי נוח'בה חמושים נמצאים ברדיוס של 50 מטרים. אתה לא מבין מה אתה רואה, אתה לא מאמין לזה. כאילו, העיניים לא מאמינות לזה. רכבים שרופים, השדות שרופים, הכל, כאילו, אנשים רצים, כאילו, אווירת מוות. גם אין לך יותר מדי זמן להסתכל, אתה כזה מבט מהיר ולהציל את החיים שלי. הגוף בסטרס מטורף, מקובץ מכף רגל ועד ראש. נעצרתי באמצע 232. נעצרתי, הסתכלתי לשמיים, וביקשתי ממנו עזרה קטנה רק שיגיד לי לאן לנסוע. כי לא היה לאן לנסוע. ואז out of nowhere כזה מגיע איזה ג'יפ, אם אני לא טועה, לנד קרוזר שחורה כזאת, נוסעת במהירות, היא נסעה ממש מהר, 40-50 מטר מאיתנו, היא בולמת בלימת חירום כזאת, שוברת את הרגל שמאלה, נכנסת לשדות. משהו בנסיעה שלו, משהו בנסיעה הפראית, ההחלטית הזאת, אמר לי, לך אחריו, סע אחריו. הייתי קרוב לבטל, ממש. זה כנראה הרצון לשרוד. זה כנראה הרצון, אתה לא רוצה למות. אתה חד משמעית לא רוצה למות, אבל... פז עמר היה ממפיקי המסיבה. ברגע האחרון הצליח לברוח ליישוב מבועים, וכך למעשה הציל את חייו. ברגע שאני פונה ימינה לכיוון סדרות, אני מסתכל מהנורה פנורמית ואני רואה טנדר לבן. אני לא מבין באותו רגע שזה מחבלים. איך שאני פניתי ימינה, הוא פנה שמאלה, לכביש 232. כמה שניות לפני אנחנו נתקלים חזיתית. וזהו, ואני לא מבין באותו רגע, הוא חולף כאילו ממש לידי, ממשיך לכיוון כביש 232, ואני המשכתי... מה הכי קשה בעצם?
כשיש התפרצויות זעם, כשיש התפרצויות עצבים. הכי קשה זה בחדר כושר. אתה הולך להתאמן, בין תרגיל לתרגיל, רק פלשבקים. כי רוב היום אני מעסיק את עצמי, עבודה, עכשיו ילד, כאילו... אבל כשיש לי את הרגע הזה לבד עם עצמי, שם זה צף. אתה לא מעכל, לוקח לך הרבה זמן להקל. אתה לא מעכל את זה, לא בימים, לא בחודשים הראשונים גם. לי לקח באופן אישי הרבה זמן להקל את זה. זה הכרה. הבטן מתהפכת, דופק מואץ. אתה מרגיש לא בנוח בסיטואציה. שואל את עצמך איך אני נעלם מפה, איך אני בורח מפה. מה השתנה בך? הרבה. משהו בי קבע, מאוד. הייתי, אפשר להגיד, סוג של רובוט. תקופה מסוימת. הייתי מאוד ממוקד על דברים שצריך לעשות ולהיות על זה. האתגר הכי גדול של שורדי הנובה הוא להמשיך הלאה בחיים. זה לא פשוט. הכי חשוב להם זה להיות יחד ולא לבד. כך נולד הרעיון לפעילות שיקומית וטיפולית חדשה למי ששרדו את הסיוט. מהרגע הראשון אתה מחפש שייכות לקהילה. בדרך כלל מסתובבים עם אנשים שהם שורדים. למה? כי הם מבינים אותי, כי הם יכולים להבין מה אני עברתי, הם יכולים לקשר עם התחושות שלי. התחלנו לדבר בקבוצה, ופתאום עלה כזה, מה, לא יהיה כדורגל אבל? ואז פז אמר, חושב כזה, אני על זה. פתחתי רישום שהוא מיועד למשפחות השכולות ולשורדים. התחלנו להריץ את הרישום הזה גם בצ'אטים סגורים שלנו, של השורדים, גם בפייסבוק, בקבוצה הסגורה. הגעתי אליו, כל השאר היסטוריה, התחלנו להריץ את זה. כדורגל זה בנוסף לפסיכולוג או במקום הפסיכולוג? זה יכול להיות שילוב של שניהם. זה גם וגם. זה הפסיכולוג הכי טוב שלי, הספורט, להוציא את זה שם. אז אנחנו גם משתחררים ואנחנו גם ביחד, וזה עושה לנו מאוד טוב. מה קורה, אחי? טוב, אני פה, אני עוד כמה דקות להצטרף. תהי בבקשה על מתי. שלי. פעם בשבוע ביום שני הם נפגשים. שורדים ובני משפחות שכולות מגיעים לשחק כדורגל במרכז הספורט הלאומי בהדר יוסף בתל אביב. יש לנו, לא יודע, נראה לי זה 5 או 6 מצטרפים חדשים. לגמרי. לי קוראים פז, אני הקמתי את המיזם של קבוצת כדורגל. זה אימון 6 או 7 שלנו כבר, וזהו, כיף לראות את כולם. אני באופן אישי היה לי קצת ערב קשה אתמול, אחרי מה שהיה. אין לנו אלא להישאר אופטימיים. באים לעשות את השעה וחצי, שעתיים האלה, שהראש באמת מנותק מכל מה שהם עברו ומכל מה שהיה להם, ובאמת התעסק פה רק בדור ורק זה בכדורגל. 6-7. יש גם גורל משותף וגם אהבה משותפת לספורט הכי אהוב בישראל, אין מה לעשות. קודם כל זה מחזק המון. זה לראות אנשים שאתה רואה אותם בדרך כלל ברחבות, במועדונים, אתה רואה אותם על בסיס קצת קונספט אחר, של להוציא אנרגיה, וזה מאוד חיובי. הכדורגל רק היה באמת הסיבה רגע למפגש, אבל חד משמעית. הכל רץ, כאילו ארוחות ביחד, אחרי צהריים, מפגשים אחרי זה, יציאות ביחד, זה כבר הרבה מעבר לרק קבוצת כדורגל. זהו, אהבה ממבט ראשון. לגמרי. אשתי קצת מודאגת, אבל אין לה מה לדאוג. מה שקרה באותו יום, נרצה או לא נרצה, הפך אותנו לגוף אחד, הפך אותנו לשבט אחד, לקהילה אחת. החבר'ה שאתה מסתכל להם בעיניים, והעיניים שלהם מראות את מה שאתה מראה. האוזניים שלהם שמעו את מה שאתה שמעת. הלב שלך הוא בדיוק כמו הלב שלהם. כאילו, אתה והם מרגישים בדיוק את אותו דבר. זאת אומרת שהם כמעט הבודדים שמבינים אותך באמת. זה התחושה. כי הקושי ההישרדותי ב10 חודשים האלה, זה שאתה מדבר עם אנשים, אנשים באמת מתעניינים לשלומך ושואלים ורוצים שתספר להם את הסיפור, אבל אף אחד לא מבין אותך. מי שראו את המוות בעיניים נלחמים עכשיו להמשיך לחיות.
חיים רגילים, נורמליים, עם דרמות, בעיקר במגרש הכדורגל. בא לי רגיל. בא לי... משעמם. בא לי נורמלי, כן. בא לי משעמם כל החיים. חיפשתי את האתגרים. בא לי נורמלי. תהיה עוד מסיבה או מסיבות? כן, בטח שיהיה. אני יכול להגיד שאני יודע, בפה מלא להגיד על כל החברים שלי שזה מה שהיו רוצים שאנחנו נמשיך לעשות. אנחנו נמשיך לרקוד, גם אם זה בשבילם, גם אם זה בשבילנו, להמשיך לחיות. יאללה. דבר בטורים. דבר בלי שחילים היום. ישראל מעצמת מדליות. עמי דדאון ממשיך להביא כבוד במשחקים הפראלימפיים בפריז. בסוף השבוע הוא זכה במדליה רביעית בבריכה, מדליה